חיים שלום, אני מציג לך את העבודה בקורס פרוט תכנות של נועם רויז, איתי נועמה ואורבן דוד. מה שאתה רואה כרגע זה המיין שלנו, שבחרנו להציג נתונים על לונדון ב-UK. ככה נראה הפלט בעצם. אנחנו יכולים לראות את כל המשתנים שקיבלנו, שזה את הטמפרטורה ומה המקסימום שלה, המינימום שלה באותו יום, הלחות, הרוח, עננים, שעות שקיעה ושעות זריחה. אני אעבור איתך קצת על הקלאסים שלנו בעצם. יש לנו פה את הפקטורי. פה יש לנו קלאס שבעצם מטפל בכל האקספשנים שלנו. יש את ה-weather data שבתוכו הוא מחזיק את כל המשתנים שאנחנו משתמשים בהם אחר כך בשביל להציג את הפלט. פה ב-open weather service יש פה מתבצע בעצם כל הפרסור של הקובץ XML שאנחנו מקבלים אותו מהשרת, והקלאס של ה-location שבעצם יש לו שתי משתנים שזה city ו-country, שאלו הפרמטרים שהוא מקבל בשביל לדעת לאיזה עיר ואיזה ארץ להציג את התחזית מזג האוויר. תודה רבה ויום טוב.